לא, אני לא צריכה לפרוש דתיים, אני רוצה שתסבירו לי. יש לנו מצוקה מאוד מאוד קשה. אני מכירה את המצוקה, אבל מה הציפייה שלכם? מה הציפייה שלנו? שיציעו קודם כל את המסתננים בדרום תל אביב. הריכוז הכי גבוה זה בדרום תל אביב. עכשיו, כל התהליך שנעשה עם החקיקה החדשה והתהליכים האלה, אתם לא מרגישים שיפור? אם שופטים משחררים אותם ממתקן חולות, אז לא מרגישים שיפור. להפך, הם מתפזרים בכל הארץ. לא, אנחנו מדברים על דרום. רגע, חבר'ה, אחד מדבר. זה לדבר, בבקשה. אני אסיים, אחר כך אם יש לכם מה להוסיף, תוסיפו. הריכוז הכי גבוה, ואתם כולכם יודעים, כל ממשלת ישראל, שהריכוז הכי גבוה זה בדרום תל אביב, אוקיי? מחודש ינואר, כשגדעון סער נכנס לתמונה והתחיל לפעול, הוציאו 7,000 עד לרגע זה. יש לנו כמויות של מסתננים. את ביקרת לאחרונה בדרום תל אביב? אני אשמח מאוד שתגיעי. אני עוברת בדרך. לא בדרך, אבל אני אשמח מאוד שתיכנסי לתוך נווה שאנן, לתוך שפירא, לתוך התקווה, ותראי בדיוק על מה אנחנו מדברים. אוקיי? יש שם קרוב ל100,000 מסתננים בדרום תל אביב רק. אני חושבת שזה לא מספר, אבל אין לי ספק שזאת בעיה, שאתם... אתם מדברים על 50,000, אנחנו לא מקבלים. לא משנה. אי אפשר להכניס גם אוכלוסייה כזאת קשה, לאוכלוסייה שהיא שנים סובלת, והיא גם באמת מוזנחת ומקופחת עשרות שנים להכניס אותה לאוכלוסייה כזאת. פשוט זרקו אותם עלינו ואמרו לנו תתמודדו. בדיוק. אוקיי? ואין אף אחד... זה לא שזה... כל זה המצב הוא מצב באמת העבירו אותם באוטובוסים. זאת אומרת, הסיטואציה היא סיטואציה שאתם מתמודדים איתה, אבל זה לא שמישהו כיוון שזה מה שהיא. זה כיוונו, הביאו אותם הרי, זה היה מגמתי. לא משנה, לא ניכנס לזה. יש מצב נתון. רגע, איך ייתכן שהמסתננים, יש כרגע מצב נתון, לא משנה למה הכניסו, הם הכניסו, למה כרגע יש מצב נתון שאיתו אנחנו התושבים לא מסוגלים להתמודד, אוקיי? הקשישות שלנו נפגעות שעה-שעה. אלימות שמה מטורפת. מה זה, הילדים שלנו לא יכולים לשחק בחוץ? לא מדווחים את זה בתקשורת, כי אני אגיד לך למה. אבל אני בכל זאת שואלת, לא, זה לא נכון שלא מדווחים, הבעיה היא בעיה קיימת. אבל את הנתונים המדויקים לא מדווחים. אבל לכן גם בין היתר היה תהליך של חקיקה, ונעצר בסך הכל הזרם. נהיה יותר גרוע. אז יש... וילודה. נעצר הזרם, אבל המצב משהו מתקיים. אל תצעקו, חברים. יש לי ילדה בת 13. בשביל לקחת אותה לחברה, אני נכנס לעוד העבודה. אני צריך לקחת אותה, להחזיר אותה. מה שלא היה קיים לפני כן, הייתה יכולה ללכת עם גופיה, היום אי אפשר. מי שיגיד לך שבשכונת התקווה אפשר לגדל ילדים, הוא שקרן. אין לנו חיים, אין לנו חיים, אנחנו לא חיים. הגן ילדים שלנו הוא כבר שלהם. הבתי ספר שלנו שלהם. המתנ"סים שלנו שלהם. חנויות. אני 5 פעמים הותקפתי בתור גבר. 5 פעמים הותקפתי. בכנסת אני לא יכול ללכת. שהרב שלי יגיד לי שהוא פוחד לבוא לבית כנסת, הוא פוחד לבוא ללמד תורה, כי בדרך חורבים הרבה מסתנים. פחד אלוהים ללכת לידינו. שמעת על המקרה ביד אליהו, על האריתראי שנכנס לילדה הביתה? את יודעת שהאימא הזאת הייתה מאושפזת בברבנל, הבית הזה נמחק, אין בית, הילדים האלה אין להם חיים. אני לא מדבר על המצוקה הכלכלית שלי, אני מדבר מעבר לזה, אני מתמודד עם המצוקה הכלכלית יום יום שקשה לי מאוד, אבל כשאני רואה ילד של אריתראי מסתובב עם לפטופ חדש, שאני לא מסוגל לקנות לילדה שלי, לאן הגעתי, איפה אני חי, זה לא מציאותי, זה לא מציאותי מה שאני אומר, אבל אני אומר לך, תאמיני לי, זה לא מציאותי. יש דברים שאני מקבלת ויש דברים שלא. השאלה לא שלא יהיה להם יותר. לא אומר, אבל הם עברו אותנו. אל תצעקו, חברים, אל תצעקו. משהו חשוב. יש להם כסף מעסקים לא חוקיים. למה אתם מאשרים להם עסקים לא חוקיים? עושים מכירת סמים. מעל 500 עסקים יש להם. לא משלמים רישיון עסק, לא מס הכנסה. בוא נעשה סיבוב ביחד, נראה כל עסק זה בעל חשבוננו, המנקה רחובות שהוא היה משפחה שלי, לקחו לו את העבודה ושמו מסתנן. אתם צריכים לתת לנו תחושת ביטחון. בבקשה, יש לי שאלה אליך. אני ב-15 לאחת... רגע, אבל... לא, אני אומר להחזיר אותו. תנו לרוני לדבר. בואו רגע, רוני, שנייה. להוציא אותם מהארץ, לא תהיה כאן מדינת כל מסתננים. תנו להם לדבר כבר. אתם אחראים לתת לנו ביטחון לתושבים. ממשלת ישראל אחראית לתת ביטחון לאזרחיה. למה אין לנו ביטחון בבית שלנו? למה אתם לא אחראים לביטחון שלנו בבית שלנו? קודם כל האחריות היא בוודאי אחריות קיימת. אני לא יכולה, אני מקווה שגם לא ציפיתם שאני אצא מהבית ואני אתן לכם פתרון. ברור, אבל מספיק שאת מקשיבה לנו. אתם רוצים שהזעקה תישמע ותיכנס אל הלב, כך נעשה. זה מה שעשיתם, עם זה אני הולכת.
ניסו לתת חלק מהפתרונות, זה לא דבר שהוא גם באיזו אחריות ישירה שלי בחיי היום-יום של משרד המשפטים, אז לכן אני לא יודעת מה הציפייה הספציפית אתה לא אחראית על שלכם השופטים? ממני. בינתיים אני השופטים לא מסרסים מנחה את אותנו. השופטים, מה לעשות אסור לי. אז זה לא במסגרת התפקיד שלי. זה פעילות שצריכה להיות בעיקר של... קודם כל יש אחריות, יש לי אחריות על הכל, אני אף פעם לא אתנער מהאחריות. זה בעיקר עיסוק של משרד ביטחון פנים, משרד הפנים, וזה לא בתחום המשרד הספציפי שלי. אבל אני חברה בממשלה, אני צריכה כמו כולם לנסות ולראות אם יש לזה פתרון. ופה אנחנו מבקשים את העזרה שלך. אני מבינה, אבל אני לא רוצה להשלות אתכם. את יכולה להפעיל לחץ על גדעון סער? אני לא יכולה להטעות אתכם ולומר לכם שיש לי פתרון בכיס שאני יכולה ליישם אותו. שמעתי. אני רוצה שאתם תצאו לפחות עם הרגשה שכולכם נשמע. המקרים מאוד חמורים. אני הבנתי, תאמין לי. עכשיו את הראש הזה, מוד ברזל של מסתנן ב-15/11 בשעה 6:30 בבוקר, הייתי מאושפז. אין לי מי זה חשוב, הוא בחור שגר שם בגדוד העברי בנווה שאנן. אני גר שם קרוב ל8 שנים. לא עושים להם כלום, ואני היום חסר אונים, כשאני צריך לפנות למשטרת ישראל, אני עכשיו אמור לשלם אמבולנס, לשלם את האשפוז שלי, ואין לי גם למי לפנות. אז אני שואל את עצמי מה לעשות אני רוצה בתור לראות אזרח. את עצמי פותח עסק שהוא לא חוקי, לא משלם אף אחד, לא משלם זה, לא משלם המשפטים, זה. הם יוצאים משם שיכורים, הם יוצאים משם מסוממים, ואז הם הולכים לפשע ולאונס הבא. צריך לשמור להם את החמרות, גברת ציפי. טוב, בואו, אני לא רוצה להיגרר.